גירסא דינקותא זה הדבר הכי טוב שקרה לעפולה. עמותה שמאפשרת הכל לכל המגזרים. גירסא דינקותא מבחינתי זה הרב דוד הרמן. אני זוכר את היום הראשון שהוא בא והציג את הרעיונות שלו והיה כל כך מלא התלהבות. זו עמותה מבורכת, עמותה שמקשרת בעיניי בין חילונים לדתיים. עושים פה המון חוגים והמון פעילויות גם לציבור הרחב, לא רק הציבור הדתי. מה עשית היום? מה רצית היום? מי חיבקת בחום שלא נתן? עמותת גירסא דינקותא הכרתי דרך בית הספר שבו לומדת ביתי באוהל מאיר בעפולה, שבו ילדים מגיעים ללא שום רקע אולי דתי, לבוא ולדעת מנהגים, לדעת את החוויה היהודית, הפעילויות מאורגנות. ילדים חוזרים הביתה שהם שמחים, מאושרים. האם שמעת את השיר ששרה הציפור לך? האם שמרת בכיסך את העלה של נחל ראשך? האם כבר שרת שיר היום? האם מצאת שביל היום? אני רואה את החוגי השרה שהוא עושה, את ההפנינג בחגים, את הפסטיבלים, את הטיולים שהוא יוצר ומארגן, ואת השמחה של הילדים. ונעשה פה דבר נפלא. אני מאחל לרב דוד הרמן ולגירסא דינקותא בכלל המשך של המון שנים של עשייה לטובת הציבור, לטובת הילדים, ואני מאוד שמח להיות חלק מזה. מה דיברת היום? למי הקשבת היום? האם פינית מקום או זמן לשפוך לבך כמים? ללמוד תורה, לגרש בעומר, זה כיף, וגם עושים טיולים, וזה הכי כיף בעולם. גם חוויה וגם ללמוד דברים עוד ממה שאתה יודע. הפעילויות של הרב מאוד מאוד מוצלחות, ככה אנחנו יכולים להיפגש ביחד ולא רק במסגרת של בית הספר. האם שמעת את השיר ששרה הציפור לך? האם שמרת בכיסך את העלה של נחל ראשך? הבת שלי שהיא בכיתה א' משתתפת פה בחוג לטבחים צעירים. מאוד נהנית, וגם במחיר מאוד באמת סמלי. לעולם לא תדע מה עובר לו בנשמה.